שלום לכם. אתם מכירים את זה שאתם נכנסים לסוכנות רכב ואתם מתעניינים באוטו. לא יקר, מחיר ממוצע. אתם עוברים בין המכוניות, מסתכלים, מתעניינים, קוראים את המפרט, ואז הוא מופיע. הידען, הוא יודע הכל. תגידו, מצביע על אוטו קטן. זה הזרקת דלק נקודתית או שהוא רב נקודתית? המוכר ככה מסתכל עליו ואומר, לא. אין לזה הזרקת דלק. זה אוטו של 60,000 שקל עם הילוכים ידניים. מה לא? מנוע 1,000 פשוט. עם קלאץ'. אז אתם מתפנים, הולכים לעיסוקכם. ומשם לסופר. אחרי שהדרישה שתקנו עוף. ומי מופיע? דני הדני. אלא שהפעם, מי מופיע לצידו? אשתו החסודה. נו, תשאל אותו. תגיד, יש לך עוף לא מוזרק? אוקיי. יאללה, מספיק מהבדיחות האלה. יש דווקא עוף מוזרק, מה לעשות? יש לי פה כזה עוף שהוא שרוי במרינדה, מוקפא, מופשר, ומה שאני הולך לעשות זה מרק ירקות עם חתיכות עוף, אלא שאני לא חותך את החזות, אני צורב אותם שלמים בתוך הסיר שאני אבשל בתוכו. כמובן אני אגיל את השמנים כמה שאפשר מהעוף, מהחזה, אצרוב את החזה עם בצל ושום, ואז נוסיף את הירקות ונבשל את העוף, זאת אומרת נבשל את המרק. בשלב כלשהו אחרי זה חצי שעה נשים את העוף החוצה ובתקווה שהוא יתבשל, צריך לבדוק את זה, והמרק ימשיך להתבשל עד שיטעים, יקבל טעמים הכל, בהגשה אפרוס את העוף לפרוסות, נראה איך, על הצלחת, מעל זה מרק, קצת פטרוזיליה, ונהנה ממרק טעים. אז נצא לדרך. טוב, אז יש לנו פה בצד קצוץ כבר, סלר אמריקאי, הסלרי עדיין לא במיטבו. הוא קצת נוקשה, מגיע לשוק גם לא כל כך טרי, אבל במקומותינו אומרים זה מה יש. אני חותך מסביב לבדוק את הגזע. אם הגזע, למה לא רואים אותך? הנה אתה. אם הגזע יותר מדי גרעיני, אני לא אשתמש בו. קישור טרי, וזה טוב. אוקיי, גם טוב. החלק השני זה כבר ברור לנו. זה נחתוך למקלות. את הבצל אני משאיר לחוט מכיוון שהוא הראשון שייכנס יחד עם העוף לטיגון, ואני לא רוצה שירקות אחרים ישרפו תוך כדי. הסלרי וקישור ילכו יחד, גזר ושורש פטרוזיליה ילכו יחד. טוב, עכשיו נחתוך כרגיל במקומותינו לקוביות. האם מרק ירקות סט מדוגם?
האמת שכן. אני חושב שזה יותר יפה. להגיש מרק לצלחת, לבני המשפחה ובפרט, שהוא פשוט יפה. אין שום פסול בזה. אם יש לכם איזה כוס יין לבן טוב, אז על אחת כמה וכמה. וזהו. עכשיו נחתוך גזר. גזר. קודם כל קל ישר, ואז חותכים לפריסות. אי אפשר את זה לחתוך מה שנקרא חיתוך אחורי, מכיוון שהגזר הוא קשה מדי. אחר כך. יפה. רואים, זה בורח. אז לא צריך להיות יותר קדוש מאפיפיור. מה שאפשר לחתוך נכון, חותכים נכון. מה שאי אפשר, חותכים כמו שצריך. אין מה לסכן את הידיים אם רוצים לחתוך כמו שאני טוען שצריך לחתוך, ואי אפשר לחתוך. כיוון שבצורה הזאת שכרגע אני חותך זה נקרא גידוע, למרות שאני נע. אבל זו הדרך היחידה לקרקע את הגזר שלא יזוז. אין טעם לרוץ אחרי הגזר ולפגוש את האצבעות. לא מן העניין. אוקיי. קצת נפרוס את זה. עכשיו באמת אפשר לחתוך חיתוך אחורי. פשוט מתאימים הכל לפי הצורך והיכולת. מסדרים, משהו בורח, הסכין לא זזה. כבר דיברת על זה, אדבר על זה, גם מתוך שינה. כי עדיף לדבר על זה מתוך שינה, מאשר לדבר מתוך הרדמה. כן, כן. גם את זה חוויתי. יפה. פרחי כרובית אני משאיר אותם כפרחים, אני כמובן לא חותך אותם לקוביות קטנות, זה לא לעניין. זה הגודל, איפה אתה? פה. זה הגודל, זה יפה מאוד. זה גודל של ביס, מה שנקרא. אוקיי, נעבור לידידנו פטרוזיליה, ידידתנו. שורש מאוד קשה. צריך להיזהר, זה אומר שאנחנו מטרידים את הסכין ורק אחר כך לוחצים, הסכין לא באוויר. אם היא באוויר תתחיל לברוח. במרק הזה תתווסף אפונה, אבל אפונה קפואה, ובשלב כמעט סופי של המרק אין כאן להכניס אפונה בתחילת הדרך, כיוון שגם ככה היא חלוטה. כי אחרת אם יקפיאו אותה טריה, היא תשנה את צבעה.
נוסף שאני מצרף זו עגבנייה. אני קצת שורט את הקליפה שלה, שהיא בשלב כלשהו תיפרד, אבל אני לא חותך אותה, אני משאיר אותה ככה. ככה היא תיכנס למרק, ככה היא תגיר מהנוזלים שלה, טעמים שלה, החמיצות שלה, וזהו. מה שכרגע אני עושה, אני מגיר את השמן מהעוף, אבל עם שארית השמן שנמצאת עליו, על העוף, אני אצרור אותו על המחבת, על הבסיר. ובזאת נתחיל את הבישול. מה שחסר לי עוד זה כמובן ידידי היקר, שום. את השום אני מכניס ל-20 שניות, את השום אני מכניס 20 שניות במיקרו, על מנת שקליפתו תרד ממנו במהרה. אני יודע שיש 200,000 שיטות, זו השיטה שאני נוקט, היא פשוט יותר נוחה לי. במקום למעוך, לדפוק, לגלגל, 20 שניות. טוב, עברו 20 שניות במיקרו, נתתי לו קצת להצטנן, למרות שעדיין, מה נגיד, השום חם, אבל כמה קל, נכון? מאוד פשוט, נגיעות, והשיניים יוצאות מעצמן. כן, חם, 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 אין מה לעשות. אוקיי, זה מספיק לי. נכון, לשים שום במיקרו ואחר כך להשאיר אותו בחוץ, זה דבר שרצוי לא לעשות, כי הוא משנה את הצבע שלו. אבל אם משתמשים בכל הראש, אז בוודאי שזאת הדרך הכי מהירה והכי נוחה. ונעבור לסיר שלנו. נדליק אש. נחמם את הסיר. ואני לא מוזג פה שמן, מכיוון שכמו שאמרתי, האחזות שלי הם אחרי שהם שרו במרינדה, והם עדיין עם שמן, אין טעם להוסיף שמן על שמן. כזאת. ובכל זאת מעט שמן זית. וזהו, מספיק. אני לא מגדיר כמות, זה הכל לפי מראה עין. נוסיף לזה את הבצל. אוקיי. בצל. ואת השום, אני משאיר שום שלם. גם מהבחינה הזאת שהוא לא ישרף בגלל גודלו. נצרוב את זה ונמשיך. אוקיי, צרבנו צד אחד, נהפוך צד שני. אני לא עושה מזה חזה עוף על האש, אני רק רוצה שהוא טיפה יצרב, ויחד עם זאת יהיה לי משקל של טעמים שמהם אני אוכל לפתח את המרק. נצרוב אותו עוד מעט, נוציא אותו. עוד טיפת שמן. אני במתכוון לא שמתי את השמן של השרייה מכיוון שאני לא רוצה לצרוב את העוף, כמו שאמרתי, מה שאנחנו קוראים על האש,
ולכן אני לא רוצה שלמרק יהיה טעם דומיננטי של השמן עם כל התבליני טיבול שהוא היה שרוי בהם העוף. זהו, זה מספיק. נוציא את זה החוצה. כמובן שהוא חי כולו. אם היה כבר צרוב לגמרי, אז הייתי הורס את העוף כי הוא אמור עוד להתבשל. אנחנו רואים תחילתו של משקע. הבצל מקבל צבע. לזה עכשיו אני מוסיף את הירק הקשה, שזה גזר ושורש הפטרוזיליה. מי שלמד לתופף, יופי. אני במתכוון לא מוסיף יותר מדי שמן כמובן, בגלל שאחר כך אנחנו מקבלים אמבטיה של שמן במרק. איך הדרך הכי טובה להסיר את השמן? פשוט לצנן מעט את המרק, לשים אותו במקרר בלילה, ואחר כך לאסוף את כל השומן מלמעלה, ואנחנו מקבלים מרק די נקי משומנים. כל מה שכרגע מעניין אותי זה מעטפת של טעמים על הירק, לא לטגן אותו ולא שום דבר. כמו שאמרתי, זה מרק ולא ירקות מטוגנים. סלרי. ונוסיף את פרחי הכרוב. כמו שאמרתי, אפונה בסוף. לקראת סוף הבישול של המרק אני אוסיף אפונה. אני גם רוצה לשמר את לאן אתה הולך ידידי? אני רוצה גם לשמר את הצבע של האפונה. מה זה? נזה עוד קצת. נוסיף עכשיו טיבול יסודי, מעט מלח, להשלים טעמים בסוף הבישול. מעט פלפל גרוס, מעט כוסברה יבשה, לחישות, זהו. עכשיו, סליחה על הביטוי, אבל נקבור את העוף בפנים. אחד, לא רוצה שיהיה לו קר. בסיס, אחד ממנו, נחזיר אותו. זהו, עוד כמה שניות ונמלא מים. אני במתכוון שם מי ברז, אני לא שם מים חמים, רותחים יותר נכון. אני רוצה שהטעמים יתפתחו ושלא יקבל מכת חום מהמים הרותחים. אני רוצה שלאט לאט המרק הזה יתבשל. ברגע שאנחנו שמים מים רותחים, הירקות והעוף מקבלים הלם והם
בבת אחת נמוכים, עוד לפני שהם ספגו טעמים. ואין עניין שזה יקרה. אוקיי. מה שנעשה עכשיו, נעביר אותו לאש יותר נמוכה. וניתן לו את הזמן שלו. אוקיי. נעביר לכאן. נכסה. וניפגש בערך עוד 40 דקות. ביי. אופס, מישהו קרא לעזרה. העגבנייה שלי. גם היא צריכה להיות עם החבר'ה. טוב, נוסיף טעם. נוסיף אבקת מרק. נוסיף אבקת מרק. בערך 2 כפות. מהמרק כמובן. לא נורא, קצת ברחנים. ערבוב טוב, שלא יישארו גבישים, לא נעים. חזר על המרק. כמו שאמרתי, את האפונה אני מוסיף בסוף, זה הזמן. תודה קפואה, היא חלוטה לפני ההקפאה, כדי שתשמר צבע. זהו, מספיק. ונמשיך בבישול שלנו. ניפגש בסוף. אוקיי, אנחנו רואים שהמרק שלנו רותח. האמת שרצוי שהוא לא יגיע למצב של רתיחה כזאת, כי זה הורס את הירקות. לא מבחינת הטעם, או יותר נכון, לא מבחינת המבנה. אולי סוף לדבר עברית יפה. גם מבחינת המבנה, גם מבחינת הטעם, הירק נהרס כשהוא מתבשל. זאת אומרת, אני לא מדבר על הסגולות של הירק, אני מדבר פשוט על המראה שלו, שאחרי זה שמים בצלחת ירקות מפורקים. זה לא דבר שהוא אסתטי, ולכן רצוי מאוד להנמיך את האש עד כמה שאפשר, או אפילו לכבות ולתת לו להתבשל מהחום של עצמו, על מנת שצורתו תישמר. אז קודם כל נטעם, ברשותכם, או לא. טוב, נוסיף לו קצת טיבול ובזה נסיים את הסיפור. כיבוי אש. עוד מעט מלח. זהו. חיבוב קל. כשאנחנו רואים, העגבנייה היא שלמה. אני לא רציתי לפרק אותה. מי שאוהב עגבניות מבושלות, זה הזמן. מה שאנחנו צריכים למצוא עכשיו, הנה, זה החזה עוף שלנו. הנה. בהגשה, כמו שאמרתי, אני אפרוס אותו ונגש אותו על תחתית הצלחת. ניפגש. טוב, אז רגע לפני המזיגה לצלחת, יש לנו פה עגבנייה שנותנת טעם חמצמץ, אבל אני אוהב להוסיף גם קצת כמה טיפות של לימון. כמו שנאמר, לימון מוסיף המון. ואם כך,
אז מי אנחנו? שנתווכח. זהו, עוד דקה או שתיים נמזוג את המרק. אוקיי, הגיע הזמן הצלחות. קודם כל נדוג לנו עוף ואת העגבנייה. יפה. אתה יכול לחזור. נעבור לקרש חיתוך. זהו. עגבנייה בצד. נפרוס את העוף. נלך לפי הקווים כדי שלא יתפרק. למרות שרואים שהוא מבושל, אבל לפי הצבע שלו הוא לא יבש. זה מה שרציתי שיהיה. יפה. יש לי פה צלחת. נסדר את העוף על הקירות. בעדינות. יפה. את העגבנייה אני אחתוך לחצי, אם אני אצליח, במאמץ משותף. יפה. כף. ועל הצלחת בצורה כזאת. נחזור לסיר. קח כמה קרוביות. וקצת מהתחולה. עוד מעט. מעט מרק. על זה נשים קצת פסטה.
משהו לא ממושמע. יפה. זה מעל. כרגע במקומותינו. מעט פטרוזיליה. והרי לכם ארוחה בצלחת אחת. תאהבו.